טוב, אנחנו חזרנו לראשון שוב. חם היום פיצוצים בגלל השמש. אני כולי מזיע כבר, עוד לא רכבתי. כבר אני מזיע. אני פה עם בוריס. שמש חום אימים. חום אימים, הצליח להשחיל לי אגרוף. קיצור, אני פה עם בוריס בינתיים, עוד מעט יבואו עוד חבר'ה. נראה עם מי נרכב היום. נעשה לכם סרטון של טריקים בראשון. יש לנו פה את הספוט הזה שכבר צילמנו בו כמה פעמים. יש לי פה את האופניים הדה בסט שלי של BSD ואת הנעליים הדה בסט שלי של ואנס, ואני מוכן לדרך. ובואו נראה איזה קליפים אנחנו מתחילים לצלם בשביל החימום. יאללה בוריס, תן לי קליפ חימום. הנה הגיע אלינו עוד בחורצ'יק. שלום. שלום איליה. באת עם האוזניה? באתי עם האוזניה. ראית בול 10 דקות, בול כמו שאמרתי. בסדר אחי, אנחנו לא ממהרים לשום מקום. יאללה בוא, תן לי קליפ חימום. תן לי. קליפ חימום. נגע. ייי. יפה. נחשב. נחשב, נחשב בדוק. נחשב. נחשב או לא נחשב? נחשב. ממש חם, ממש אוגוסט היום. איליה, למה חם? לא, לא. מה, נחיתה? מה? לא מצלם, לא מצלם. מה, די, די להיות פרפקציוניסט. נו באמת. נו באמת. עשיתי שתי זמן. קליפים, כולי נוטף. אנחנו באוקטובר. מה זה? איזה שמש יש. באוקטובר, שמש של אוגוסט פתאום, מה זה? שמש שעבדה עלינו קשות. אני חשבתי אני אצא מהאוטו, מהמזגן של האוטו, ויהיה נעים בחוץ, ממש. עוד מעט יהיה לנו יותר נעים, עד אז נמות מחום. היי! Very nice. חימום. זה חימום? חלק. יאללה. אז מה זה לא חימום? 5? לא חימום. 5-4-0? אחי, תפסיק להזיע. אין, אחי, אני נוטף, אני קשה לי היום. יאללה, אתה נוחת? צלם. היה נחיתה. היה נחיתה. יפה. בניש! מה המצב, בניש? איפה הקליפים, בניש? כולם כבר מתפקדים, אתה רק התעוררת נראה לי. איליה מתקשר אליי בשתיים, נו אתה יוצא, אני כזה, אה? מה, מי אתה, איך קוראים לי, איזה יום היום? יפה, המפציץ. פתאום עכשיו. נו, מה פתאום, אחי? מה? מה פתאום? מה פתאום, אתה נוגע? שיט, חשבתי הוא מת, אחי. נגיע לבקפליפ. אבל קיפצת, כפרה. אסור. יו! מה פתאום? מה פתאום? מה, אתה מכין סקייט פארק? מה אתה עושה? תראה, הכנתי ספוט. ספוט מה פתאום. ניר, מה קורה, אחי? מה נשמע? מה יש? מה, אתה פצוע? פצוע מת. מה קרה לך? נפלתי. ממה? מנוט. ומה קרה? כואב לי. איפה, הברך? כן, כל הרגל בלי. אז אתה לא רוכב היום יותר מדי. לא, איזה... בסדר. אבל הוא בא איתנו להיות...
תמיכה זה, תמיכה נפשית הוא ייתן. מה קורה אחי? באת באיחור. לא הייתי ממהר. יפה בוריס, בנית סקייט פארק, בוא בוא. בניתי, עשיתי אייס. יאללה, הם מתכנסים פה לשבת בשביל שהשולחן לא יזוז לסאור פה שמנסה פעלול. הלצ'ים, יפה, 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 10 מתוך 10? אחי, 11 מתוך 10 הרמתי. 10, הם אומרים 10. בוא קבל מדליה. חבר השופטים. יפה. תודה, תודה לכם. תודה, השופטים. יו, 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 מה אתם עושים? יפה. צריך להגיד לבוריס כל הכבוד על בניית הספוט. בנה לנו סקייט פארק. אני מודה. הוצאנו את הקליפים בסקייט פארק. סקייט פארק טיל. כל הכבוד לבוריס, נכון? וואלה בוריס, מקדם את הקהילה. מקדם את הקהילה בוריס. בוא נקדם את הקהילה. בוא נספוטים, תכף דילד בקיבוץ. קיצר פה, אני עושה עם הפג לפייקי, אבל יש פה חסימה. בוא נזיז את החסימה. יאללה, חסימה הוסרה. איפה למדת להזיז אופנועים בצורה שכזאת? בדומינוס פיצה. זה לא היה מבוים אחי. מה פתאום? יאללה, יש לי פה איזה גט מפחיד שהרגע מצאתי, אני אומר, תן לי קליפון ככה, בצילום ואז הולכים לריילינג. כן, יאללה, בוא תן לה, תן לה. מה זהו, הולכים לריילינג או מה? יאללה, בואו לריילינג. הוא עשה גט מפחיד. איך הגט המפחיד? הנה, אתה רוצה לראות, הנה. מפחיד. מפחיד. טוב, קיצור, עברנו מהספוט הראשון, נראה לי היה סבבה, הצלחנו לצלם אחלה קליפים. אני באוטו, נוסע לספוט הבא. הספוט הבא זה ריילים לבנים באיזה בית ספר. ספוט שקצת קשה לצלם שם טריקים וזה, אבל אם מצלמים מזה יוצא טוב. אחלה ספוט בגדול, תכף אני אגיע לשם, כל שאר החבר'ה מבדלים. אני באוטו, כמו גבר. אין לי כוח לשמש המסריחה הזאת ששוקעת כזה מוקדם, גם פעם שעברה שהיינו בראשון, גם בכפר סבא. לא מספיקים להגיע ליותר מספוט אחד בגלל השמש המסריחה הזאת. ימי שישי אני עובד בחנות של טל עד השעה 2, ואז עד שאנחנו מגיעים לספוט. אך בקיצור, לא מספיקים יותר מספוט אחד. עכשיו אנחנו מגיעים לריילים הלבנים האלה והשמש כבר שוקעת. נו באמת. קיצור, אני מקווה שנספיק לצלם משהו בכלל, למה עוד שנייה יהיה חשוך מדי ואין פה אורות. אני שונא את זה שמחשיך מוקדם. אני שונא בקיץ שחם ואני שונא בחורף שמחשיך מוקדם. מה עושים? אין. הגענו פה לריילים. יאללה, מה אתם אומרים על הספוט? ספוט רייל. ספוט פאנצ'ר. למה פאנצ'ר? אל דבר לא יפה. יש עוד ריילים וריילים וריילים וספוט ריילים, והנה מלא ריילים. וואו, אחי. מי שמשייב רוכב. מה אתם עושים? משייב או מש... אני משייף. אתה משייף ואתה משייף. הוא משייב. אתה משייב ואתה משייף. עבודת ביחד. ומה זה? מה אתה עושה שם? איזה מגזים. בגלל שאני לא סומך עליכם, והשעבה שלי אדומה. אדומה. עושים ככה. אדורה? לא סומך לי על המשייף. לא, אתה עדין מדי, אחי. אני לא סומך עליך. עושים ככה, משייף, וגם מבפנים משייף. מה אם אני רוצה מבפנים לעשות? מה זה, תראה את הגב? לחלחתי, כל הגב לכלו. תנקה אותי, מה אתה מסתכל עליי? הנה, הנה, ניקיתי. זה מה קרה לי. Oh.
מטומטם. או, יפה, back to back. או, back to back, תנחת. או, יפה, כולם נחתו back to back. הלאה. הלאה. לא נגע, לא נגע, אם נגע אתה ארוך. לא נגע, לא נגע. טוב, דאבל ארד 3. אחי, אבל נחיתה. נחיתה או פאנצ'ר? יפה! איי, איי, איי. נו, מה? אוי על הביצים. מה פתאום? נחיתה. אם אני לא מצליח עכשיו... אז אתה מצליח אחר כך. לא, אני לא עושה את זה. אני אהיה חושך ואני חוטף את הקריז. נכון, אני אהיה חשוך. אני נכשלתי. נכשלתי, אחי. מה? הוא אומר הוא נכשל. שעה הוא צועק עליי שעה ולא מצלם את זה. אני... מה? למה אתה לא עושה? מה, אתה לא יודע לצלם אותי, אחי? הנה אני, הנה אתה צלם, מפגר. שק, אוברואן. אין, אחי, באמת? פעם אחרונה. איך אתה רוצה שאני אדבר איתך? ככה אתה, אחי. אתה לא יכול לצלם. נו, נו, די, חשוך אבל. נו, הנה נחיתה, נחיתה. דבר איתך? זה היה ניסיון אחרון. בהחלט. אחד מתוך 30 ניסיונות אחרונים. נכון, ובסוף הנחיתה. בסוף עשיתי את הטוס אובר. אחי, ראי לכם תסכל בארץ, אל תבואו לפה, אתם תפרשו. זה בכית מהטוס אובר. אני עוד שנייה, אחי, היה לי דמעות, אחי, נשבע עוד שנייה לי דמעות. הוא התחיל לקלל את עצמו. בקיצור, הוא פחד לעשות טוס אובר, בסוף עשה. סאבסקרייב! לתת, להוריד, ואז לשים שוב. לתת, להוריד ולשים שוב סאבסקרייב. בקיצור, תעשו סאבסקרייב. פעם הבאה לא חוזרים לראשון. כן, מי יבוא לפה? פעם הבאה יבנה. יבנה? יבנה. יאללה, ביי. רגע, רגע, רגע. הנה, בוא. עכשיו, כאילו... אני מאחר... קיצור, פה אני עושה מכה עם הפג לפייקי, ואז אתה מצלם אותי מזיז. אקשן.